במשפחה ומתרחבת. תודה רבה לכל העובדים, אני מקבל לעובדים את הכהן רולי. בבקשה. טוב, אפשר לשבת, ערב טוב לכולם. אפשר לשבת. משפחת מוסקוביץ' הערב, ירון ובלה מכבדים אותנו במעמד מכובד זה, ואני ככהן שהוזמנתי לכאן לעשות את פדיון הבן, אסביר לכם למה הגענו לכאן, מה אנחנו הולכים לעשות בשעה הקרובה, איזה סוג של מצווה מיוחדת כולנו נישהו, ולמה אנחנו צריכים לעשות זאת, ולאחר מכן אנחנו נקיים את הפקס. אז א' שתדעו, אנחנו עומדים לקיים טקס שנקרא טקס פדיון הבן. זה טקס נדיר מאוד, שמעט מאוד אבות זוכים לעשות אותו. ולמה אני אומר אבות? כי זוהי מצווה שמוטלת על האב לעשות, ולא על האם. האב שנולד לו בן, הוא מצווה לעשות ברית מילה לבן שלו. והמצווה הבאה, השנייה, היא מצוות פדיון הבן. אבל כל בן שנולד עושים פדיון הבן. ואני תכף אסביר לכם למה זה כל כך מיוחד, ולמה זכיתם כולכם פה לדבר מיוחד. א', מפני שיודעים שברית מילה עושים לבן, אבל פדיון הבן לא עושים לכל בן. וכי למה? מפני שכדי לעשות פדיון הבן, צריך שיתקיימו כמה דברים מיוחדים, ורק אם אלה מתקיימים, עושים פדיון הבן. קודם כל צריך שהלידה תהיה לידה רגילה. בתורה קוראים לידה רגילה פטר רחם. לא לידה קיסרית, אלא לידה רגילה. ואני לפני, כמובן שתחקרתי את בלה ושאלתי את השאלות, ואחת השאלות הראשונות שאני שואל את בלה, או את כל אמא שהולכת להזמין אותי לפדיון הבן, האם הלידה הייתה רגילה, והאם הילד זה הילד הראשון שנולד לה. לאחר מכן, עוד שאלה מאוד חשובה, האם היא בת כהן או בת לוי? כי עושים פדיון הבן רק למישהו ישראל, נכון בלה? זאת אומרת, אנחנו יודעים שאת פדיון הבן לא עושים לכל אחד, רק אחד שהוא מישראל. ולמה? מפני ש... בתורה הבכורים היו צריכים לעבוד בבית המקדש, וכיוון שהכהנים הם אלה שהתקדשו ביום השמיני, פדיון הבן עושים רק אחרי שנסתיימו 30 יום מלאים, לא לפני. ושוב אני אומר, האב חייב במצווה, אבל יכול להיות מצב שהאב עושה לפעמים יותר מפדיון הבן אחד, זה רק אם קורה מקרה שהוא נשוי ליותר מאישה אחת. היום זה לא קורה לנו. אבל פעם זה קרה. פעם היו נשואים ליותר מאישה אחת, והיום הגברים יש לנו הרעת תנאים, יש לנו רק אישה אחת, ולכן אנחנו עושים רק פדיון הבן אחד. אלא אם כן אנחנו מתחתנים פעם שנייה ושלישית, זה משהו אחר. אנחנו פודים את התינוק. אז קודם כל, התורה קבעה לנו שפודים את התינוק בחמש סלעים. מה זה חמש סלעים? אם פעם הוא רוצה הנקה, אני אתן לו. פעם הוא אכל, בסדר. אל תתני לי בן בוכה, אני אמרתי, תיקח אותו אליי. תתני לי אותו מוכן בלי לנקות. אם פעם, אנחנו הרי יודעים שהיום הכסף שלנו קוראים לו שקל, נכון? פעם קראו לזה לירה. לפני הרבה שנים קראו לזה זוז, ובתקופת התורה כסף קראו לו סלעים, סלע. אבל אז סלע זה היה כסף טהור אמיתי. וככה בדו אז, לא עם הניירות שאנחנו משמשים בו היום, אלא עם מטבע של כסף ממש. עם כמה היו פודים? מינימום 5 סלעים. מה זה 5 סלעים? זה היום לפחות 96 גרם כסף טהור.
זה השווי. עכשיו, אנשים לא מסובבים עם כסף טהור, לכן רומן נוהג בדרך כלל להחזיק אצלו מטבעות של פדיון הבן ששוויים לפחות 96 גרם כסף טהור, 5 צבעים, והוא נותן אותם לאבא. האבא מקבל אותם ואיתם הוא בודה את התינוק. הפדיון נעשה בצורה טקס של חילופי דברים בין האבא לבין הכהן, וגם עם האמא ששואלים אותה שאלות. אני את רוב השאלות כבר שאלתי את האמא, אני גם אשאל אותה שאלה אחת, ובסוף האבא מברך, וכולנו שותפים לברכה, וכולנו זוכים במצווה, כי זו מצווה נדירה. ושתדעו לכם, הסעודה הזו שאתם אוכלים אותה עכשיו, יש לה ערך שהיא משולה ל-84 תעניות, כי המצווה של פדיון הבן יש לה ערך גבוה מאוד. לכן האבא והאימא שמזמינים אורחים לפדיון הבן, משתפים את כל האורחים האלה במצווה. אני אסיים בשני משלים, שני דברים יפים מהתורה. אין דבר בתורה שאין לו רמז. ובואו תראו איזה רמז יפה יש לפדיון הבן. פדיון הבן, אמרנו, זה אחרי 30 יום. המילה הראשונה בספר בראשית, שמתחיל את התורה, זה מילה בראשית. ותראו כמה שזה יפה. המילה בראשית בנויה למילים בית רש א' של יהוד תו, בן ראשון, אחרי 30 יום תפטר. זאת אומרת, אנחנו יודעים מהתורה, מהמילה הראשונה, שאנחנו פודים את התינוק אחרי 30 יום. אנחנו עכשיו עושים את הטקס, ואנחנו נבקש להקשיב לטקס, לענות אמן כשהוא יברך, ולדעת שבזה יצאתם ידי כוחה ותזכו במצווה גדולה מאוד. בבקשה. טוב, האם בנך זה בחורו? כן. במה אתה חפץ יותר? בבנך בחורך, ואז עליך לבדותו ממני בחמש סלעים דמי פדיונו, או בחמש סלעים אתה רוצה? בבני בחורי אני חפץ יותר מבחמש סלעים, ואני מוכן לתת לך חמש סלעים בפדיונו. בלה, תניח איך זה. בחור שמה ילדת בן אחר לפניו או שמה איפד? זה בני בחורי, לא ילדתי ולא הפנתי לפניו. זה הבן בחור, והקדוש ברוך הוא ציווה לבדותו שנאמר, ופדויו מבן חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרה הוא. תדעי את הילך. זה שלי עכשיו? כן. עד פרדיס שמי. כשהיית בימי אמך, היית ברשות אביך שבשמיים וברשות אביך ואמך. עכשיו אתה ברשותי שאני כהן, ואביך ואמך מבקשים לבדותך שאתה בחור מקודש, שכן כתוב וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בחור פטר, כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. עכשיו הילד הוא שלי, ואתה צריך להוכיח לי שאתה באמת רוצה לקבל את הילד לצאת חזרה. עכשיו, אמרתי לך, יש תעריף מינימום. תאריך מינימום זה 5 סלעים. יש לך מטבעות? יש לך. יש לך במגש. תראה איך נרחמתי עליך. בלה, ביקשתי ממך להכין שני מגשים. נרחמתי עליו, אני משאיר את המגש הקטן. וצריך למלא לי אותו כדי שאני אהיה מבסוט, להחזיר את הילד. אז קודם כל תראה לי איזה מטבעות יש לך. כן. נשפוך, נשפוך הכל, מה אתה חושב? אנחנו לא בקלות מבשרים על הילד. זהו, זה מה יש? זה היית רוצה. טוב, טוב, טוב. תראה, יש לך פה קהל שאני לא יודע אם שמת לב, כשנכנסתי, הסתובבתי, ראיתי פה הרבה אנשים עם הרבה זהב, והרבה מפתחות של מכוניות, והרבה מפתחות של דירות, והרבה דברים טובים. אז אם אתה רוצה שאני אבטר על הילד, תתחיל לאסוף, ותאמין לי, אתה רואה לה לבטר על הטבעות שיש לה, ותדע לך, צריך לרצות אותי כדי שאני אבטר בקלות על הילד. אז תסתובב. ובואו נראה מה תצליח. יש פה הרבה רומאים. לא יעזור. כן, עכשיו ימרנו ומעלו לו את המגן כמה שיותר. אני פשוט חינם אליו, הסתכלתי על הקהל, אמרתי, הקהל הזה לא יבוא לבגן שזו. אז לפחות המגן קטן יבלן. ואם אתם גם קטן, אני צריך להבין פה הגלה. ירון, ירון. יש
באזור הזה דברים שלהם. אני מקבל ישראכרט, ויזה הכל. דיינרס גם. אתה מראה אתה עושה תנועה כאילו הוא אין לכם במיסוי. מה זה, אני אמרו את הראש עדיף לא לבוא עם כסף? כבר איזה דקות אחרי זה דבר יגיד את פרוטים או פרוטים. לא נורא, אם יש שני דקות אני גם יכול. הכל היה יכול. אם יש לי שני דקות שני דבר, זה גם הבא. הבאתי לפה עוד שפת. אין זהו? או הנה יש, תראה, בגרון יש פה כאלה שיש להגיד. הנה, אני רואה בנות נכבדות עם שעמדות רוצים לי את הדברות. שרשרות. שרשרות זהב כמה שיותר. ולא, אין כמו משהו עם משהו לקביעה. כן, זהב לבן מתקבל יותר טוב. איפה הקופסה? חבר'ה, אני רוצה לראות מגש מלא. אנחנו נסרים ונראה באמת הייתם לארג'ים. הנה, שימי לשם גם כן. רגע, זה היה רואה? כן, תורה. בוא נראה אם הקהל הזה זה קהל לארג'. לא, אני לא רואה פה לא ויזה, לא הסתכלת, לא מפתח שלו, אפילו לא מפתח שלו קונית, מה זה? חבר'ה. או, הנה, הידה הזו כבר, הנה, יופי, אני מקווה שזה מרצדס לפחות, כן, טוב. או, הנה, עוד ידה נחמדה. יש עוד ילדים שרוצים להביא מההורים שלהם דברים נחמדים? אנחנו מקבלים הכל. תחזיק את זה מתחת למגן? אוקיי. תחזיק את זה, כן? זה עכשיו יפול. מה שנופל אני לוקח. אני רוצה לבדותו, שכך כתוב בתורה, אך פדו תבדה בכור האדם, ובדויה מבין חודש תבדה, ברכיחה כסף 5 שקלים, ובשקל הקדוש, הקודש, 20 גרה הוא. מודה אני לפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שזכיתי לבן בכור, ונתחייבתי לפדיונו. והבן שלך הוא, והרי הכל שלך ומידיך, נתנו לך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו על פדיון הבן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זה פדיון בני בכורי. אוקיי, תן לי את זה, קח את התינוק, קחיית את התינוק, אני אראה מה הוא נותן לי. אוקיי. אתה מוצא את זה, אתה יכול להשאיר אותך, רגע. קיבלתי ממך 5 סלעים אלו, ופדיון מלך זה, והרי הוא פדוי בהן כדת משה וישראל. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, כשם שזכה הבן הזה לפדיון, כן יזכהו, האל, לתורה, לחופה ולמעשים טובים, בחיי אבי ואמו, ויקוים בו מקרא שכתוב, כי בי אמרו ימיך, ויוסיפו לך שנות חיים. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ולבניו לאמור, כל תברכו את בני ישראל לאמור להם, יברך אדוני בשמריך, אעיר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. ויתן לך אלוהים מיטה לשמיים ומשמני הארץ, ורוב דגן, ותירוש, סברי מרנן, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. שתה, ותתן קצת לתינוק. חילקנו לכם בסמים בשולחנות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מסווה לסמים. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, כשם שזכית לפדיון בנך וכורך, כך תזכה לראותו גדל למצוות לחופה ולמעשים טובים. אמן, אמן, אמן. רבותיי, אנחנו נקריא מה שכתבנו פה, הילד יקבל תעודה שהוא זכה לפדיון הבן, שטר פדיון הבן בחמישי לשבת פרשת בהר, י' לחודש אייר, שנת 5765 לבריאת העולם. נבדה הבן הבכור לאמו ולאביו, סגי בן ירון ובלה, ב5 סלעים כדת משה וישראל, מסודת מצווה,
ובנוכחות אורחים וקרובי משפחה. על החתום הכהן הקודה, כהן שמואל מולי, ולראיה באנו על החתום. שטר פתאום זה הינו זמני על לביאת משיח צדקנו, ובניין בית המקדש השלישי בימינו, אמן, מזל טוב, לבנה ולארון ולסגי, מזל טוב. יש לכם 3 דקות, מי שרוצה בחזרה מה שיש במגש. אחרי 3 דקות, הכל שלי. בימינו, אמן, מזל טוב, לבנה ולארון ולסגי. Yeah.